חולון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו מתחילים קצת לדבר על חג הפסח. בעזרת השם נשתדל בתקופה הזאת לדבר הרבה הרבה מענייני הפסח, הרבה בעזרת השם לדבר, כמו שאנחנו יודעים, ככה מביאה ההלכה, 30 יום מיום הפורים עד חג הפסח אנחנו לומדים הלכות ומוסר על החג. אנחנו בעיקר נתמקד בחודש הזה, בתקופה הזאת, על המוסר של חג הפסח, חודש ניסן, על הגאולה, על כל המהות של בעצם מה זה פסח. והיום אני קצת רוצה גם לגעת בדברים שקשורים גם להגדה עצמה בכלליות וגם כמה נקודות שלאט לאט ביחד נתחיל ללמוד מה זה בעצם פסח, מי זוכה לגאולה, מי זוכה לגדלות, מי זוכה להיות האיש שכתב את האגדה הזו ולא מוזכר שמו אפילו פעם אחת. משה רבנו שמו. האגדה אומרת התורה, אומרים רבותינו, האגדה כתב אותה משה רבנו עליו השלום. משה רבנו, האיש הענב מכל האדם על פני האדמה. לא היה ענב ממנו, תומר. אם ניקח את המילה אגדה, אגדה בגימטריה, A, G, D, A, זה 17. 17 זה טוב בגימטריה. למה טוב? מי יודע להגיד לי למה זה טוב בגימטריה? למה? למה זה טוב? אם נוריד את מה שהכי יקר לישראל שמשה קיבל בהר סיני, זה שני לוחות ברית. נוריד מ-17, שניים, כמה יוצא? 15. 15 זה לא טוב, למה? 15 זה גאווה. משה רבנו קיבל את התורה, את הלוחות הברית, למה? מה הייתה בו? ענווה. משה רבנו היה טוב לעומת הכי רע. שאין יותר רע בכל התורה, מצינו יותר רע מהגאווה. ואין יותר טובה מכל התורה אשר מצינו בה, והיא מידת הענווה. רבותיי, שתדעו, המספר הזה 17, כמניין האגדה, הוא לא סתם מספר, הוא לא סתם מניין. 17, אדם יכול לעבור על 17 לבים בשנייה. נגיד, מי שעכשיו אוכל חזיר, עובר על לב אחד. מי שחס שלום נוגע במקומות האסורים להסתפר בהם ולהוריד את השיער, עובר על 5 לבים. שקצים, רמסים, כן, כל הדברים האלה, 8, יש, רבותיי, אין שום עבירה בתורה שבאותה שנייה עובר 17 לבים כמו מידת הגאווה. שהוא מתגאה בלב שלו, שהוא מתנהג בגאווה וחושב שהוא, בזכותו, הוא עשה, הוא השיג, הוא הכי טוב, הכל אני, כוחי ועוצם ידי עשה את החיל הזה, עובר באותה שנייה 17 לבים בכל שנייה ושנייה, שאפילו אומרת התורה, כמעט כל העבירות כולם, כמעט, זה אדם שעושה מול בני אדם או מול קודשי בריחו. מעטים המצוות שעושה, שהוא נמצא עם עצמו. אבל מתוך המעטים, מרובה שבמרובים, שהכי חמורה שבחמורים, זה מידת הגאווה שמתגאה בתוך תוכו עם עצמו. כמה ארורה המידה הזאת של הגאווה. לכן אומרת התורה, פסח בא ללמדנו ענווה. כל הפסח הזה זה ענווה. תראו, אתם פותחים את האגדה. הלחמניה. מה זה הלחמניה? לחם עוני. מה זה הלחם עוני? התורה רוצה ללמד אותנו שקודם כל, קודם כל שתדע לך, אנחנו צריכים ללמוד מהאגדה היפה הזאת. אנחנו רוצים להגיד לקדוש ברוך הוא שכולנו עכשיו רוצים להיות בגדר הלחמניה. מה זה הלחמניה? לחם עוני. שאדם יושב בשולחן שלו בפסח, כן, ליל הסדר. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו קודם כל על השולחן? איך אני רוצה שתרגיש? יותר טוב ממישהו? יותר יפה ממישהו? יותר מוצלח ממישהו? יותר עשיר ממישהו? איך אני רוצה שתרגיש? אומר רבנו הקדוש, אני הבאתי את השיעור הזה היום, אני רוצה שתשמעו אותו,
אומר הסמג הקדוש, אומר הלחמניה, מפה אתה למד שאנחנו מתחילים בראש ובראשונה בלדעת כולנו בני, כולנו בגדר עניים, כולנו בגדר לחם עוני, אנחנו לא שווים שום דבר. יש לי, אין לי, מה יש לי, מה אין לי, אבא, הלחמניה, אבא היום אני בגדר, אבא אני כלום, אני הכי אני בעולם, אני שום דבר בלעדיך, אני לא שווה שום דבר אבא, מה יש לי בחיים אם לא אתה, מה השולחן הזה אני חושב שאני הבאתי, איזה משוגע אני אבא, איזה משוגע אני שאני חושב שאני קניתי פה לפסח הזה, אבא אני חושב שאני השגתי לפסח אבא, איזה משוגע אני אבא, אבא אני חושב שאני עכשיו פיארתי את השולחן שלך, הבאתי סכום פה חדאפ ב-250 שקל סט, אבא אני קורא, מה אני אבא? אתה זיקית אותי אבא, אבא, איך הידרתי, איזה ארוחות, איזה מה הבאתי, אבא מה פתאום אבא, מה אני היום, אני שבעניים אני הפשוט שבפשוטים תומר, אני כלום, כל מה שיש פה אבא זה אתה, כל מה שנתת לי זה אתה נתת לי אבא, מה אני, שום דבר, אני רק חושב אולי, אני חשבתי אולי שעשיתי, אבא אני יודע מהיום שאני לא עושה שום דבר, כמה אנשים יש להם מוח גאוני, יש להם שיטות, המצאות, אבא, אין מי שישקיע בהם, כלומניקים, סקנים, יש אנשים טיפשים, כסילים, אין להם טיפת מוח, עושים מיליונים, אבא מי אני היום? הוא אומר תראה איך מתחילה האגדה, הלחמניה, היום תדע, אבא, אני בגדר לחם עוני. מה המאכל הכי פשוט בעולם? לחם. מה המאכל הכי מסביע? לחם. אז למה מתחיל, הלחמניה? הוא אומר, אני רוצה שתדע כדי לעשות לחם, צריך שהלחם יהיה טהור. וכדי שיהיה טהור, צריך שקשק אותו. כדי לשקשק אותו שיהיה טהור, הוא צריך ליפול. ואז שהוא נופל, ממנו עושים לחם. שאישה מנפה את הקמח, היא משקשקת את הנפה. ואז הקמח נופל למטה, הטהור. וממי שנופל למטה, עושים את הלחם. איך מתחילים את ההגדה? אבא, אני לחם. לחם עוני. אבא, אני מאלה שנופלים. אלה שלמטה, המסכנים האלה. היום אני רוצה להרגיש, אבא, הכי פשוט בעולם. ככה אתה מתחיל איתי, אומר השם, ההגדה הזאת לך. כמה אני רוצה את הפשטות שלך. כמה אני רוצה את הענבה שלך. כמה אני רוצה שתלמד קודם כל בפתיחה. קודם כל בפתיחה, אבא, אני כלומניק שבכלומניק שבכלומניק. תראו. אנחנו אחר כך שרים כולם ביחד. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אין אנחנו מטבלין אפילו פעם אחת. והלילה הזה שתי פעמים. אני בעריכות אחר כך בשיעורים שלי, אני אסביר את זה טיפה ככה יותר, אני אכנס אולי נזכה השנה טיפה יותר, אבל תקשיבו לה, מה ממשיכים ואומרים, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ או מצה, והלילה הזה כולו מצה. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו, צדיק, תקשיבו, כל הלילות אנחנו מטבילים אפילו פעם אחת. והלילה הזה שתי פעמים. יש לזה מה זה פירוש, אבל זה לא השיעור שלי. אני רק רוצה לגעת בקטע הזה. חמץ. מה זה חמץ? הלחם הרגיל, הפיטה, הלפה. נכון? בטבון, בתנור, מה קורה לה? היא מתנפחת או ש... מתנפחת. והמצה, מה קורה לה? לא תופחת, נכון? שטוחה, שטוחים, נכון? שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ או מצה. הלילה הזה, מה זה אגדה? כולו ענבה, כולו מצה. כולו ענבה. כולו פשטות. שבכל הלילות אנחנו אוכלים שיער ירקות. בלילה הזה אנחנו מה אוכלים? מרור. למה מרור? שאומר אני רוצה שתרגיש מרירות. תרגיש אני כלום. אדם שמה, משפילים אותו, אדם שמבזים אותו, מה הוא מרגיש? כאילו עכשיו מה, הורידו אותו, הנמיכו אותו, השפילו אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, ככה אני רוצה שתרגיש היום, מרור, כלומניק. כל ההגדה הזה אני רוצה שתרגיש פשוט. אני רוצה שתרגיש ענווה. ככה ממשיכה, אני עוד אביא את זה בעריכות, כמו שהבטחתי בעזרת השם בלי נדר.
קהל קדוש, קהל קדוש. בעל התומר דבורה כותב באיגרת שלו, הענווה היא המידה הטובה ביותר שמצינו, והראשונה מכל המידות הטובות שצריכים להיות נרחשים על ידי עובדי השם. עכשיו אדם בא לסופר, נכון? מה המצרך הראשון שהוא קונה? לא יודע, כל אחד והמצרך חשוב לו, נגיד בסדר, אה? כן, מצרך בסיסי לחם, נכון? חלב, דברים כאלה, מצרך פשוט, נכון? בסיס. כל אחד שהוא בא לחנות, יש לו מצרך בסיס שלו, מצרך ראשון שהוא קונה. זה אומר זה שלא יחסר לי אף פעם. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, לא משנה כמה יש לך, כמה אתה יכול לקנות, מה אתה יכול לקנות. אם אתה יכול לקנות משהו, תנסה לקנות דבר אחד. גם אם יש לך רק דבר אחד, רק אותו תקנה, מה? את מידת הענווה. למה? אומר, היא המידה הטובה ביותר מכל המידות, והיא הראשונה מכל המידות הטובות, שצריכים להיות נרחשים על ידי עובדי השם. רוצה יום אחד להגיע לדרגה של צדיק, של חסיד, של צדיק אמיתי, של עובד השם, להיות בדרגת יראת שמיים? אומר הקדוש ברוך הוא, אומר בעל התומר דבורה הקדוש, אומר, קודם כל יש לזה תנאי, ענווה. תהיה ענב. תהיה ענב. היינו בפורים אצלי בבית, שקלנו לעשות את הפורים הזה, לא לעשות את הפורים בגלל המלחמה, שקלנו, גם דיברתי על זה בעשר דקות שדיברתי, שעם כל הלב הכבד, אנחנו לא ניתן לאויבים שלנו לעצור אותנו, במיוחד שיש סיבה למסיבה, אם אין סיבה, לא עושים מסיבה, בטח לא בזמן שלנו, ושקלנו לעשות, לא לעשות ככה בדקה ככה האחרונה, החלטנו לעשות, סגל כזה יותר מצומצם, בא אליי מישהו, קרוב אליי מאוד, אמר לי, רבנו, אני יודע שכל שנה אתה עושה את זה, השנה אני רוצה לקחת את הזכות. אמרתי לו, מה? אמר לי, אני השנה כל מה שאתה גרגיר, את המפה הכנסת הביתה לסעודה עליי. אמרתי לו, אני לא, לא. אמר לי, אני רוצה לעשות רק בתנאי. מה התנאי? שלא ידעו בעולם שזה אני. אני עושה את זה לקדוש בחול שמח אותו, שאנשים ישמחו כאן בפורים. אמר רבי, אם תגיד את השם שלי הרב, אני מאוד ייפגע. מאוד מאוד ייפגע. לא רוצה שאף אחד ידע שזה אני. אני רוצה מתנה להשם. זה מתחיל בקנייה, קונה את מידת הענווה. איך מתחילים לקנות ענווה? כלל ראשון. בורחים מהכבוד. כלל ראשון. אתה רוצה להיות מחר נקרא בעל ענווה? קודם כל, ברח מהכבוד. אם אתה תחפש תודה, תחפש הערכה, תחפש שיכבדו אותך על מה שעשית, דע לך, אתה עדיין, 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 נכון, נכון, רגע, צריך להבדיל. אני בשיעורים שלי תמיד מנסה, ככה במיוחד כשאני במקומות האלה, כמו כאן המקום הקדוש הזה, שתמיד אני אוהב להגיד שהמקום הזה זה באמת, זה סודאי, זה מקום מקודש מאוד, מקודש מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו. לפעמים אני מקשור, שולחים לי כמה דיבורים של אנשים מסוימים. לפעמים אני מזדעזע איך אנשים שומעים את זה. שומע כאלה שטויות והבלים. לצורך העניין, שמעתי פעם, מישהו פגע בך, על זה שהוא פגע בך, לך תן לו מתנה. יש בדור הזה גם קלקולים כאלה. זה נקרא משבש. משובשים לגמרי. לא, רבותיי, מישהו פגע בך, לא צריך לתת לו מתנה. מישהו פגע בך, צריך לדעת. השם פגע בי. השם שלח אותו לפגוע בי. אבל אני לא אמור לתת לו מתנה, אני אמור לדעת שהוא אחד מאלה שפוגעים בי. זאת אומרת, צריך להפעיל את ההיגיון. נכון שעכשיו אם ביזו אותך, זה לטובתך, יש בזה עניין, זה מנקה אותך, ישמע אדם ביזיונו וידום, מנקים לך את הדם שלך, נכון, אבל זה לא אומר שאני צריך עכשיו לחבק אותו, להגיד לו, אחי, תודה, דוד המלך לא קם לשימי בן גרה, ואמר לו, אין, רגע, בוא שב על הכיסא במקומי, קח מתנה, לא, הוא לא משובש, דוד המלך אמר, רק לא יודע שהוא מקלל אותי, זה לא כזה השם מקלל אותי, לא הפך אותו להיות עכשיו יד ימינו, התחיל להביא לו מתנות, אני שמעתי דבר, אני הייתי בעלם לידור, הגננת הרביצה לבן שלך, לא ליקוס, לא ליקוס, ככה אמר הרב, לא ליקוס, ללכת לגננת, לדפוק בדלת, להגיד לה, את, הבנתי שאת צעקת לבת שלי, את נתת סתירה לבת שלי בגן היום, והבאתי לך פה
משלוח מנות יפה, איזה משלוח מנות, איזה משלוח מנות, איזה משלוח מנות, איזה שיבושים, שיבושים, שיבושים. אני הייתי שולח למנות, מנת יתר. זה שיבושים של הדור הזה, כל אחד שיש לו, זה מיקרופון וזה, נהיה פתאום רבה. לא, אתה אומר, מה שקרה זה מת השם, יש לזה סיבה, השם מנסה אותי ואני מקבל את זה באהבה, אבל מצד שני, אני לא אמור לחבק את הבן אדם שעושה לי רע, אני לא אמור לנשק אותו ולהיות חבר שלו, לא, אני לא אמור. אני לא אמור לתת לאנשים לפגוע בי. אם פגעו בי, מת השם. אבל זה לא אומר שעכשיו אני אפשר להיות מעבר חצייה, שידרכו עליי. נכון, אני נפשי כאפר לכל תהיה. אם דרכו עליי, דרכו עליי. מת השם. אבל ללכת לתת מתנה ואיזה שיבושים של הדור, לא עלינו. טוב, רבותיי, אני עכשיו אשאל אתכם שאלה. הרב מתמקד כאן במיוחד רגע שנייה לפני שממשיכים, התומר הקדוש, תומר דבורה. הוא אומר, למה אדם שקונה הענבה קנה את הדבר הכי חשוב? למה? מי יודע להגיד לי? למה שאדם קנה את הענבה קנה את המצרך הכי חשוב? לידור, אתה צודק נשמה שלי, אבל דע לך שהשם מבקש ממך להיות בעל ענווה, הוא מבקש ממך דבר נגד הטבע, נגד ההיגיון. נגד ההיגיון, תשמע. יש הרבה בריאה יפה בעולם, אבל יש בחור יפה תואר, ויש אישה יפה תואר. הגמרא מעידה. הגמרא כותבת אישה יפה תואר וטובת מראה, גם במגילה קראנו. זאת אומרת שיש אישה שנראית יפה יותר מהרבה נשים, או יש שחקן כדורגל מוצלח מהרבה שחקנים, או יש אדם שהתעשר והוא חכם יותר מהרבה עשירים וחכמים. ההיגיון אומר שהוא צריך להרגיש מישהו, משהו. ההיגיון אומר. כאילו, השם נתן לי. אפילו לאחד שחושב ככה, השם נתן לי, אז למה שאני לא אתגאה מה שהשם נתן לי? גם זה אסור להתגאות. אז למה בעצם יש לנו בקשה פה לעשות משהו שהיא נגד הטבע? זו השאלה. הרי מקודם, מה התחלתי להגיד? התחלתי להגיד ש... תראו, רבותיי, הרי המידה הזאת היא המידה הכי רעה שיש בעולם. אין מידה יותר רעה ממנה. מאוד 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 קשה, קשה, קשה לקדוש ברוך הוא עם המידה הזאת. ואני אומר דבר כזה, למה דווקא המידה הזאת היא המידה שצריך לבנות האדם, הענווה? למה דווקא את המידה הזו? מי יודע להגיד את למה דווקא את המידה הזו? מה יש במידה הזו? אמת, משה רבנו, אמת. אנחנו תכף נדבר על משה רבנו. אבל למה דווקא את המידה? אתה יודע כמה מידות יפות יש בתורה? מידת השמחה, מידת הזריזות. מידת הרחמנות. מה, חסר מידות יפות? מידת החסד, מידת הרחמים. מה, חסר מידות יפות? לא חסר. למה דווקא המידה הזאת יותר מכל המידות? אולי יפה מאוד, אתה אומר, יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד, תשובה יפה. תשובה יפה, יפה. תראו רבותיי, תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. כדי שהשיעור הזה יהיה גם מטיב וגם ברור וגם לעזר, ולא סתם עוד שעה שיעור תורה. תקשיבו. התורה שלנו כל כך יפה, שיש היגיון בכל דבר שכתוב. לפעמים אתה מבין, לפעמים לא, אבל יש היגיון בכל מה שכתוב. ופה אני שואל שוב שאלה, אני רוצה שתחשבו, אני מאוד חשוב להשתענו על זה, שתחשבו על זה. למה דווקא ענווה מכל המידות היפות? מה, מידת השתיקה זה לא מידה יפה להיות שתקן? מידת הוותרנות? אורחות צדיקים מלא במידות יפות. למה דווקא ענווה? אתה אומר מהמידה הזאת הוא הכי צומח. יפה. יפה, יפה, אתה אומר. הלאה, יש עוד מישהו רוצה לענות לי פה, לענות לי לתת תשובה? כן, כן. נכון, מה זה יוצא, נכון, מהדריכה יוצא הגפן. הקדושה יוצאת ממה שדרכו עליו, נכון. יפה, אבל למה דווקא ענווה? רק עם ענווה אפשר לקיים את התורה, בלי ענווה... יפה
יפה מאוד, לידור. הרב הגאון, הרב חיים מוולוז'ין בספר נפש, הוא כותב את מה שאתה אומר שם. הוא כותב את מה שאתה אומר, אומר אדם שאין לו ענווה, לא יכול לקיים את התורה. הוא לא יכול לקיים את התורה. לא יכול לקיים את התורה. גם אם אתה רואה אותו מקיים ואין בו ענווה, אין לו שום תורה. אין לו שום דבר. כלום. אדם שאין בו ענווה, יש לו חיים מרורים. חפש תמיד כבוד, תראה. אני אגיד לכם בכנות. כן אתה רוצה שיעריך אותך, וכן צריכים להעריך אותך. כן אתה רוצה שיכבדו אותך, אל תחפש כבוד. יש הבדל. אני רוצה להסביר לכם רגע את ההבדלים. זה כמו ההבדל הזה שאמרתי. פגעו בך, מותר שאתה נפגע, אבל לדעת לקבל שזה מעט השם. ללכת לחבק אותו עכשיו זה שיבוש. ללכת להרביץ לו, אסור. זאת אומרת, צריך לדעת את החבל דק הזה שהולכים עליו. שוב אני חוזר. אני שוב חוזר. אתה עכשיו עושה מעשה טוב למישהו. הוא לא אמר לך תודה. אתה אמור להיפגע. אמור לי, בהיגיון אתה אמור להיפגע. עזרת לו מאוד מאוד מאוד. הוא לא מעריך אותך. מזלזל בך, למרות שאתה היחיד שעוזר לו. אתה אמור להיפגע. אתה אמור להיפגע או לא שאני טועה? אז למה דווקא את הענווה אני צריך לקנות? תראה, זה כיף שאומרים לך תודה. זה כיף שמעריכים אותך. זה כיף שמשבחים אותך. זה כיף. זה גם לא עברת על איסור שאמרו לך תודה. זה לא אומר שאתה גאוותן. ועל זה שאומרים לך אני מעריך אותך, זה לא אומר שאתה גאוותן. ועל זה שאומרים לך תודה רבה על מה שעשית, זה לא אומר שאתה גאוותן. ועל זה שמשבחים אותך, זה לא אומר שאתה גאוותן. אם שיבחו אותך, השתבח שמו לעד. אמרו לך תודה רבה, אז הוא לא כפוי טובה. אם העריכו אותך על מה שאתה עושה, ואכפת לאדם ממך, השתבח שמו לעד. אתה צריך לשמוח שיש אנשים טובים שמשבחים ומעללים, ומודים ומעריכים. איפה החבל דק פה? שבחיים לא תחשוב שזה באמת מגיע לך. זאת אומרת, אף פעם אל תגיד, שתחשוב שאם הוא לא אמר לי תודה, חס ושלום. או, איפה החבל דק? הוא לא אמר לך תודה? הוא כפוי טובה. אבל אתה אל תחכה לתודה שלו. הבנתם את החבל דק רגע או שאני אחזור על זה? אתם מבינים את החבל דק רגע? שנייה. עשה לי אדם משהו, כן? אני אומר לו תודה. הוא לא אמור עכשיו מזה לעוף באוויר. הוא רק צריך להבין מזה שאני יש לי הכרת הטוב. אם לא אמרתי לו תודה, הוא לא אמור להיפגע. הוא אמור להבין שאני כפוי טובה. אם מישהו רוצה לשאול שאלה והוא לא הבין את הנקודה של החבל דק פה, אני מוכן להסביר עוד פעם. מתי אתה נופל בגאווה? מתי שאתה מצפה מהבן אדם הזה לשמוע את מה שאתה חושב שמגיע לך על מה שעשית? זה שהוא מעריך אותך, זה כיף לשמוע שהוא מעריך. זה שהוא מודה לך, זה תענוג לשמוע שהוא מודה לך. זה שהוא גם אכפת לו ממך בעקבות מה שעשת לו, זה כיף שיש אנשים כאלה. זה אמור לקרב אותך אליו, זה אמור להבין, לתת לך להבין, הוא בן אדם טוב עומד מולי. אבל אתה לא אמור לחכות ולהמתין לזה ולהתמכר לזה. זאת אומרת, אתה לא אמור עכשיו להגיד, יו, אני אעשה את זה כדי לשמור עוד פעם תודה. לא! אם הוא לא העריך, לא כיבד, לא אמר תודה, אתה צריך להבין, יש לי פה עניין עם כפוי טובה. זאת אומרת, למה מידת הענווה היא כל כך חשובה? כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שבעולם הזה יש הרבה כפיות טובה. יש הרבה אנשים רעים. יש הרבה אנשים, סליחה שאני אומר לכם את זה, שהם לא מודים, לא מעריכים, לא משיבים טוב על טוב שאתה עושה להם. אז כדי למגר את הכאב שלך, כדי שתמשיך לעשות טוב מחר, אתה חייב לקנות את הענווה. כי אם לא תהיה לך ענווה, אתה תהפוך להיות רע, תפסיק לעשות טוב, ואתה גם תוכל את עצמך על הטוב שעשית, על הלא טוב הזה, ואתה בעצם כל הטוב שעשית, נהיה לך הכי רע בעולם הזה. למה? כי אין לך ענווה. עכשיו מותר לך שכואב לך, שככה עשו לך, מותר לך. אבל הגדולה אומר הרב, שמיד הוא רוכש את המידה הזאת וקם. איפה אתה יודע שאדם הוא גאוותן? לא בזה שהוא נפגע.
בזה שהוא נפגע והוא נופל מאוד עמוק. עכשיו פגעו בו מאוד מאוד מאוד, נגיד סתם דוגמה, זלזלו בו, מותר לו שהוא ייפגע. אדם קיבל עכשיו מכה ביד, מותר לו להגיד שכואב לו? קיבל מכה ביד, כואב לו, מותר להגיד שכואב לי? בטח שכן. מה אני אמור להגיד שכואב לי רק? שהמכה הזאת ממי? את השם. זאת אומרת, מותר לי להגיד שכואב לי שכך הוא יחזיר לי. זה לא גאוותן. אבל להגיד שמהיום אני אבדוק את עצמי עוד פעם למי אני עושה טוב, זה מה שאני צריך ללמוד. אם אני למדתי מזה טוב, אבל אם מזה שהוא ככה פגע בי וזלזל בי ואני עכשיו נופל, ואני עוזר, ואני שובר את הכלים, זה כבר מידת הגאווה השתלטה עליך. זה כבר את הבגדר גאוותן. מה? משה רבנו נפגע שעם ישראל יתנהג כמו שיתנהג. משה רבנו נפגע שככה אמרו עליו. לא, זה לא נעים לשמוע שמלכלכים עליך. אבל הוא שתק. למה? הוא נפגע, אבל נפלתי, קמתי. כי ישב בחושך, השם אור לי. איך אתה בוחן את המידה של האדם אם יש בו ענווה? אם אחרי שמחייבים לו וכואב לו, אם הוא מיד קם ושוכח וממשיך הלאה, או שהוא נתקע בזה ונופל מזה. אם הוא נתקע בזה ונופל בזה, הוא בעל גאווה. אם כואב לו, מותר לו שיחב לו. אם הוא בצער קצת, מותר לו שיהיה בצער. אבל מיד הוא קם וממשיך וממשיך לחייך, סימן שהוא מתחיל לקנות מידת הענווה. אל תחשבו שאדם עכשיו פגעו בו, צריך לראות אותו מחייך. יופי שפגעו בי, כפיים, פגעו בי. לא, זה ילד בגן מפגר שצריך קצת יותר תשומת לב. זהו. לא, יש היגיון בתורה. לכן אומר הרב, צריך אדם לקנות מידת הגאווה, את הענווה. למה לקנות מידת הענווה? כדי שליבו יהיה יותר שלם בעבודת השם יתברך. אני מכיר בן אדם, כמה טוב עשה לאנשים. כמה טוב עשה, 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 עשה. בהיגיון, אחרי כל הטוב שעשה ומה שהחזירו לו, הוא צריך להיות יד ימינו של סינואר היום. יד ימינו של יחי סינואר. מכל הטוב שהוא עשה והחזירו לו רע, אמור להיות יד ימינו של סינואר. כל כך הרבה טוב עשה, ועל כל הטוב הזה החזירו לו רע. הוא היה אמור להיות היום יד ימינו של המרצח והאנס והפדופיל והחולני, יחי סינואר, סלש... נאצי היטלר קטן. מה המזל שלו? שיש בו ענווה. יש בו ענווה. מה זה הענווה שיש בו? הוא יתרחק מאלה שעושים לו רע. כן? יתרחק מאלה שעושים לו רע. אבל הוא לא יפסיק לעשות טוב. זה מתחיל לקנות את מידת הענווה. זה מתחיק ממנו את הגאווה. זה מתחיק את הגאווה. לכן צריך לקנות הרבה ענווה. למה שאתה קונה ענווה, זה הופך להיות לך לחם שבע, לחם משביע. אתה תהיה תמיד שבע. ענווה זה לחם שובע. ענווה זה פגעו בי, כואב לי, ואני ממשיך הלאה. אני הולך קדימה. לכן אומרת התורה, צריך אדם מאוד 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 לקנות את המידה הזאת. וזו המידה, שימו לב, וזו המידה העיקרית. שהיא מפתח לכל התורה כולה, והיא מידת הענווה. היא מפתח. אדם עכשיו בא לאיזה שער, אומרים לך בבית הזה, בשער הזה יש מיליארדים. המפתח היחיד שיכול לפתוח את השער הזה, זה רק מפתח לבעלי ענווה. לא תוכל להיכנס לבית, לקחת את האוצרות אם אין לך ענווה. אומר השם, כל אוצרות העולם תמונות בביתו של האדם שמפתחות שלו יש לו ענווה. אתה רוצה לפתוח את האוצרות האלה? רק עם ענווה. כל האוצרות נמצאים שם. כל האוצרות. לכן המידה הזאת, יש לדעת המידה הזאת, היא ראש לכל המידות והעירה של האדם, ותחתיה כלום. תחת כולם. רבותיי, שתדעו לכם. אישה שיש בה ענווה אמיתית, היא אישה צנועה, היא אישה טובה, היא אישה רחמנית, היא אישה נאמנה. יש בה ענווה. שיש ענווה, יש הסתפקות. יש רחמנות, יש ענווה. אבל שאין ענווה,
אין יראת שמיים. אין כלום. שום דבר. אני אומר לכם, מניסיון חיים שלי. ישבתי עם זוגות, עמדתי מול אנשים, דיברתי עם נשים, אישה שלא ראיתי בה את המידה הענבה, שאין בה את המידה הענבה, יש בה את כל הקלקולים שיש בכדור הזה. אישה שראיתי בה גאווה, ראיתי בה עזות פנים, חצופה, מקללת, מתנהגת לא יפה, מאכלת, ראיתי בה את כל הלכלוך שיש בעולם. אישה שיש בה ענבה, יש בה משהו נקי. לכן אומר הרב פה, אומר, זה המידה שהיא ראש לכל המידות והעירה של האדם, ותחתי כללו כולם, תחת כולם נכללים בה. איך אתה בודק היום מישהו? בדוק כמה ענבה יש לו. לא ענבה פסולה, אמרך, לא, לא, אני, לא, זה לא, שחקן. 248 איברים שלו מלוכלכים, מסריחים מגאווה. שחקן. בודקים ענבה, יש, יש, יש. אני תמיד אומר לחבר'ה שלי, תבדקו 1, 2, 3, 4. שאתה שומע גם שיעורים של מישהו, שאתה שומע מישהו מדבר, איך הוא מדבר, מה הוא מדבר, על מה הוא... תבדוק דברים, תבדוק שאתה בארבע עיניים. דבר איתו, בדוק אותו. יש בו ענבה, אין בו ענבה. אם אין בו ענבה, הוא אדם מלוכלך. תזכרו את זה. אם אתה רואה אדם מתגאה על אחרים, מתנשא על אחרים, אדם היה אומר לך שלום, מחר לא אומר לך שלום, אתה רואה כזה גאוותן. אחד שקצת הקדוש ברוך הוא העלה אותו, כבר לא אומר שלום לאנשים, דע לך, זה כל מה שהוא מדבר זכרת, הוא לא מקיים כלום. האדם שאין תוכו כברו, זה כי אין לו ענבה בתוך ליבו, ושאין ענבה בליבו ובקרבו, אין תוכו כברו. הוא מדבר איתך על דברים יפים, ואתה מעשה מתחזק בזה, ודע לך, דע לך, הוא מדבר, אבל אין לו ענבה, אין לו כבוד לבני אדם. מתגאה על אנשים, אתה אומר. דע לך שכל מה שהוא מדבר חרטה ברטה. ומדבר יפה. ומדבר מתוק. אין בו ענבה, הוא לא שווה שום דבר. אני, אם אין 100 איש, 200 איש, מינימום, לא בא לשיעור. לא בא לשיעור. לא, אם לא יהיה ככה וככה, ולא יעשו ככה וככה, לא בא, לא בא. אני, אם לא יכינו לי ככה וזה, אז לא, לא, לא. גאוותן. איזה גאוותן. כמה צחזר מזה. לכן אומר הרב, וכשאדם ישיג את כל שער המידות, ידע שחשובה מכולה מידת הענבה, כי כל שער המידות אוטומטית יגיעו ממנה. בשפה של הרב, נגררים כולם ממנה. יש אחד, קונה את המידה הזאת, קונה את זה. רבותיי, תקנה את המידה של הענבה. לך תלמד ענבה. לך תלמד איך אני מבטל את הגאווה, מרים ענבה. איך אני נהיה יותר ענוותן. איך אני נהיה יותר ענוותן. איך אני הופך להיות שפל רוח. איך אני הופך להיות אדם שפל רוח. איך אני עובד על זה שאני יותר מתבטל. איך אני מקבל יותר את הביזיונות באהבה. איך אני יותר מדבר יפה לבני אדם, מכבד אותה, את הבריאות, תכף נלמד את זה. כי כשם שבני האדם סולדים מבני האדם גאוותנים של מטה, יותר מכך סולד הקדוש ברוך הוא ממנו. כאן אתה לפעמים רואה מישהו, יש איזה בחור, מורה בבית ספר, איזה מורה. הוא בא אליי לשיעורים שלי באזור זיכרון יעקב. הוא אומר, יש לי מורה בתחום שלי, כן? כאילו במקצוע שלו, נגיד הוא מלמד משהו, אז גם המורה הוא מלמד משהו. והוא אומר, הוא כל פעם מדבר איתי בהתנסות, בהירות, ואצלי התלמידים שלי, ומי שיוצא ממני, ומי שלומד ממני, ומי שלומד איתי, ולומד אצלי, אני, תלמידיי. אני אומר לו, אומר לי, דע לך, רבנו, לא יודע אם זה לשון הרע. אין מישהו בבית ספר שאוהב אותו. אנשים לשבת איתו בהפסקה, בחדר מורים, לא יושבים איתו.
כל הזמן בוא תראה מה הבאתי, בוא תראה מה עסקתי, בוא תראה מה עשיתי, בוא תראה מה, בוא תראה, התלמידים, רק אצלי, אצלי אין זה, אני זה, תראה אצלי, שלי, זה מני, תלמידיי, תלמידים שלי. יגיע אבטן. כמה אנשים שונאים אנשים כאלה פה למטה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני יותר שונא אותם ממה ששונאים אותם למטה. אני מתאב אותם למעלה. תואבת השם, כל גבע לב. מי אתה? אישה שיש בה גאווה, זאת אישה שיכולה לפגוע בבעלה. אישה שיש בה ענווה, ויש בה את המידה הזאת של ענווה, זאת אישה נאמנה. תראה את מידת הגאווה שבה, תראה את מידת הפריצות שבה, שבה אומר הרב. תראה את מידת הענווה שבה, תראה את מידת הנאמנות שבה. אוהבת כבוד? יכולה ללכת עם חבר שלך. אוהבת כבוד שמכבדים אותה? אה, תעשו לי, תרימו אותי! זאת יכולה ללכת עם חבר שלך, שגם קצת גמור ככה. אבל אישה שלא מחפשת כבוד, שמבוטלת, מבוטלת, מבוטלת, מבוטלת. מבוטלת, זאת אחת שעד 120, בעלה ימות, והיא בת 30, תחכה לו אלי להשכב איתו בקבר שם, בגיל 120 שלה. ענווה. לכן כל ההגדה, אומר הרב, בנויה על יסוד אחד, יסוד הענווה שהייתה למשה רבנו, שאפילו את שמו לא רשם בה, מרוב הענווה שהייתה בו. אקריא לכם משהו, בעל ספר התרומות, אני חייב לקריא לכם את דרוש חפזיין, אני חייב להקריא לכם משהו, זה... וואי, אתם חייבים לשמוע את המילים האלה, אתם חייבים לשמוע את המילים האלה, תקשיבו, אתם חייבים לשמוע את חולון, אתם חייבים לשמוע את המילים האלה, אני קורא לכם את בעל התרומות הקדוש, הוא כותב ככה, ודע, כי מידת הענווה ממנה תוצאות החיים לכל מידה מעולה ומעשה טוב. מידת הענווה ממנה כל התוצאות הטובות, כל החיים הטובים באים מהמידה הזאת. אדם בעל ענווה, יש לו ענווה, לא משנה כמה קשה לו, כמה רע לו, כמה לא טוב לו, כמה זה, בסוף תראה אותו תמיד מחייך. בסוף, נכון, הוא מזיל דמעות, קשה לו, בסוף הוא יחייך. למה בסוף הוא חייך? כי יש בו מידה אחת, ענווה. תראה מה הוא כותב. כי לא תקום בנפש האדם מעשה הטוב בשעה שיהיה אדם בגבות ליבו. אדם שהוא גבה לב, לא יקרה לו, לא יהיה שום תוצאה טובה. בסוף הוא לא יגמור טוב. אומר, ויתרפו כל מחווה האדם הנוותן, ונפשו המיוסרת יתרפה גם היא על ידי הענווה. כי הענווה היא השורש והעמוד אשר כל בית, בית השלמות נשען עליו. בית. שאין בו פרנסה, חס ושלום. שאין בו חס ושלום, חוסר, מכות, צרות, יסורים, תומר. בית, גבר ואישה גרים בו, כלום אין בו. כלום, שום דבר. רק מכות, רק צרות, אין ממון, אין כלום. הילדים חולים, הכל, מה לא יודע מה. ככה את כל הרעות והצרות שיש בבית. אבל, אומר בעל ספר התרומות, אך אם במידת האישה ובמידת הבעל קיימת מידת ההנבה, גם שמחה תמצא שם. אתה שמעת? אין פרנסה, אומרת לך האישה לבעלה. אין דבר, השם נקי אותנו עכשיו, כנראה לדעת זה קצת חולה, יכל למות מחר בבוקר. השם נקי אותנו, חיים שלי, מה, מגיע לנו, השם אוהב אותנו. חיים שלי, אני אוהבת אותך, הכל בסדר, בוא וזה, אל תדאג, הכל בסדר, חיים שלי. כל כך אוהבת אותך, הכל בסדר. בא אחרי יומיים, בעלה אומר לה, את שומעת? ככה וככה וככה קרה, וזה, אני אגיד לך את האמת, אין דבר, מה שקרה זה לטובה, חיים שלי, אני באמת, מת השם, אין מה לעשות, מת השם, מקבל את זה באהבה. וזה. אין שם כלום בבית, רק מכות וצרות. ושמחה בו. למה יש בו ענווה? אבל תראה מה אומר הרב. יכול להיות בית שבו דר המלך בארמונו, מלך דר בארמון, הוא מלא ובגאווה. ואין איש עושה את מבוקשתו. אחד לא עשה את הבקשה. הוא ביקש ממישהו משהו, לא עשה את הבקשה שלו. אומר, וכולו נתעפך עליו, ונפשו בו כאמן.
הוא כמו אמן, זהו. וכל זה אינו שווה לי. לא שווה לי שום דבר. לא שווה לי כלום. לא שווה לי כלום. יש הכל, בריאות, זה, הכל. הכל, פרנסה, מיליארדים. אבל אשתו שם אמרה לו משהו, איזה מילה, לא יודע מה, הוא התאפך עליה. גמר אותה. יצא השמחה מהבית. מה זה שווה? מה זה שווה? מה זה שווה? יש לו בריחה בפנטאוז. אולימפית. יש לו מגרש כאן, טניס בחצר. אה? יש לו יחטה בגינה. הוא גר על המרינה, עם מרינה. מה זה שווה? מה זה שווה? והוא, יש לו מלא גאווה. התקשר אליו מישהו, אמר לו, שומע קרליץ. איך קראת לי? אדון קרליץ. אדון פרופסור קרליץ. אני עמלתי רבות על תארי ותוארי, התואר שלי. אנא ממך, בפעם הבאה שאתה פונה אליי, אנא קרא לי פרופסור קרליץ. ואין אתה רשאי לפנות אליי אישית, פעם הבאה תפנה דרך עוזריי, ומכריי, ובלבוליי. נתק את הטלפון, אומר לאשתו, לא מתבייש. קרא לי קרליץ. לפחות תקרא לי מר קרליץ. טוב, אתה בא לבריכה? איך זה בריכה? עם חצוף כזה? ככה זלזל בכבודי? איני מוכה לו? קרליץ. יחד אחד קרב חרבטת. אני יודע, אני יודע. יש לי אמא, אמא אחת, אמא. איזה אמא אחת. הכלה שלה אחרי 6-7 שנים, לא כיבדה אותה. אמרה לה, תבואו, שבת, אמרה לי, אבל שבת הזאת אני צריכה להיות אצל אמא שלי. תקשיבי, וזה, אני לא יכולה, אבל תקשיבי, לא, בא דוד אחי מאמריקה, וזה, את חייבת לכבד! אמרה לה, עם כל הכבוד, חמתי היקרה, אני השבת לא יכולה להגיע. אני לא צוחק איתכם. הורידה את התמונה של החתונה שלה ושל הבן של הבן שלה, של הקלה והבן שלה. הורידה את התמונה של החתונה שלהם מהקיר, וכתבה לה הודעה, עד היום היית כביתי, והיית אהובתי, ומהיום את אויבת שלי. אם את לא יודעת לכבד וביקשתי ולא כיבדת, פגעת בי מאוד ופגעת בי בכזו רמה, שאני אפגע בך עד שהבן שלי ישחרר אותך. מה אין בה? הנבה. הגאווה שלה לא תפרק, פירקה את הבית של הבן שלה, שני ילדים, לפח. למה? גאווה. זה מה אומר הרב, הבית לא יודע מה יש בו, אבל יש בו הנבה. יהיה בסוף שמחה. יכול לך בית ארמונות. אם יש שם מישהו גאוותן, לפח. לכן כותב הגאון מווילנה, כלל כל המידות כולם היא מידת הענווה, שבלעדיה אין תורה לאדם. אתה יושב עכשיו בחברותה עם מישהו, והוא מתגאה לך. מה, אתה לא יודע? זה תראו אותו. יאיר. דע לך באותו רגע, אז סגור את הספר. תגיד לו, אבא, אני לא רוצה ללמוד תורה איתך, מחילה. תראו שלמה המלך מה כותב? עקב ענווה יראת השם. מה זה, דרך אגב, כמה פירושים יש לעקב? תראו רשי במקום, כמה פירושים יש לעקב? תראה, אני לא יכול להגיע לך עקב הנסיבות. מה זה, אז מה זה עקב? סיבה. נכון? איני יכול להגיע מחר עקב שיש לי איזה אירוע. זאת אומרת, יש לי סיבה, פירוש אחד על העקב זה סיבה. מה זה פירוש השני של עקב? עקב, כן? דש בעקביו. אומרת התורה,
מה התכוון שלמה המלך? עקב ענווה יראת השם. מה הכוונה? רק מי שיש בו ענווה, יש בו יראת שמיים. איך בודקים יראת שמיים? לא כמה תורה הוא יודע. לא כמה הוא מפולפל והוא חכם והוא יודע להעביר את השיעור. לא. כמה אדם פשוט הוא. כמה אדם ענב הוא. דע לך, ככל שמידת הענבה גדולה הוא מתרבה אצלו, כך מידת יראת השמיים שלו גדולה. תזכרו את זה תמיד. אתה רוצה לבדוק בן אדם? תבדוק כמה ענבה יש לו. איך הוא עם הילדים שלו? מתנשא עליהם? מוחק אותם? איך הוא משפיל אותם? איך הוא מתנהג אליהם? כאילו הם, או שהוא מתנהג אליהם בכבוד? משתף אותם, נותן להם להחליט החלטות, מתייעץ איתם. איך הוא מתנהג איתם? היום יש ילדים מסכנים ומללים, מי שמעלה אותם זוהרים שלהם, מתעללים בילדים. יש איזה בחורה עכשיו מתחתנת בעוד איזה כמה ימים, מתחתנת עם, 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 עם הבעל שהיא בחרה, ההורים שלה לא רוצים אותו. אמרה, אמא לכל האחים והאחיות, מי שיהיה שותף לחתונה הזו, אני עושה עליו קריאה, אני יושבת עליכם שבעה. יא חביבי, מה את משוגעת? את יכולה לייעץ לבת שלך, זה לא בשבילך, זה לא מתאים לך, זה לא הסגנון, זה לא האיש, את תסבלי. אבל היא החליטה בסוף ללכת, תעצרי. תעצרי. לא, אני גיד, נכון, גידלת. אני עשיתי. נכון, עשית. נתתי. נכון, נתת. אני, נכון, אני עשית הכל. אבל בדקה אחת החרבת הכל. מה זה שווה? למה? יש לך גאווה. את אוהבת להשתלט. את שתלטנית. אדם שתלטן ואדם שאוהב לשלוט על הכל. נתת, יש לך נגיעה של גאווה. זה יחריב אותך. זה ישאיר אותך לבד. הנה, זה, מתוך איזה שישה, שבעה ילדים, לא יודע כמה יש לה, אולי אחת נשארה. כל היתר ברחו מהבית, עזבו את הבית. הילדים מסכנים. מסכנים הילדים. נמדת הגאווה בוערת בה. אני אחליט, אני אמרתי, אם לא עושים כמוה, טיטלר, מה יש לך? מה זה השטויות האלה? אני מבין שאת רוצה טובת הילד. אני מבין שאת אימא טובה, את אימא ממש טובה. אני גם מכיר, את אימא טובה. אבל לשמה, לא עושים דברים כאלה. הילדה החליטה, החליטה. אם יהיה לה טוב, הפסדת. ואם היא נכשלה, לא הפסדת הילדה. להפסיד את הילדה ככה. ככה להפסיד את הילדה ההיא ואת הילדה הוא ואת הילדה ההיא. למה? למה? שאנשים עם... אם אתה חס ושלום לא תתנה כמו שהם אוהבים, הם מוחקים אותך. אם אתה פעם אחת אומר לאיזה מישהו תשובה שהוא לא אהב לקבל, מוחק אותך. מה לפעמים? אנשים כותבים לי הודעות, אני מרוב מלא הודעות, אני לא רואה. אז מה הוא עושה? הוא מסמן לי סימן למעלה תקרא. אחרי כמה ימים עושה לי נקודה על הסימן. אחרי כמה ימים, חיים שלי רבנו אתה עסוק, אני יודע, תקרא. היה אחד כזה חודשיים. חיים שלי רבנו, קראת? אחרי שבוע, אני חכה לתשובה רבנו, אבל אני יודע שאתה עמוס. אני לא יודע למה זה עבר אצלי לארכיון. לא יודע למה זה עבר ארכיון בכלל. עכשיו נכון, אני מקבל הרבה הודעות, לא מספיק לראות הכל. כתבתי לו התנצלות, אמר לי רבנו, אז מה אתה צריך להתנצל? אתה עסוק כל היום. אני אוהב אותך, והכל בסדר. יש לך תשובה לתת לי? כתבתי לו, זה לא מאוחר? אני לא עושה צעד איזה מידות. יש אחד, אתה עונה לו. פעם אחת לא ענית לו, פעם אחת לא הגבת לו, פעם אחת התקשר, היית ממתינה ולא הצלחת להגיב לו. אני הבנתי אותך. אני מבין. תגיד, אתה עוד לא יצאת מהבאיזה מביצה, אתה יודע, איזה מבין, אתה יש לך חלב על מטרנה שלב שתיים. איזה מבין, אתה יודע, מה זה הדבר הזה? מה זה זה? מה, אני פגעתי בך, קיללתי אותך, עשיתי לך משהו רע, כולה לא עניתי לך. איך אתה ככה, אתה ככה מלא בכזו גאווה, ככה? מה זה?
אז לא עונים לך, תכתוב נקודה, שלח עוד הודעה. תדון לכף זכות אדם עסוק, מה אני שונא אותך? לא. מה אני? אם הייתי לא אוהב אותך, נתחת את הטלפון שלי. ואם אני לא אוהב אותך, מה אני? הייתי חוסם אותך, היית רואה V1. רבנו, מה? אנשים היום חיים באיזה אטמוספירה, לא יודע איפה היא נמדת, שוגעים. סקנים, סקנים. לכן, רבותיי, קהל קדוש, חולון, תומר, שאתה שומע מישהו מדבר, שאתה שומע מישהו דורש, למה כתוב לשמש תלמיד חכם? למה כתוב? לראות איך הוא מתנהג. שאתה חי אצלו בבית, שאתה חי איתו, מסתובב איתו, נוסע איתו, נוהג איתו, הולך אוכל איתו, יושב איתו, יושן איתו, אז אתה רואה איך הוא מתנהג לאנשים, מחבק, לא מחבק, מחייך, לא מחייך, עוזר, לא עוזר. אתה רואה אותו מזויף, אמיתי, איך הוא בבית עם אשתו, שולט עליה, זה, איך הוא עם הילדים שלו. אתה רואה, כשאתה משמש אותו, אתה הופך להיות האשמה שלו, אז אתה יודע איך הוא מתנהג. והוא מתנהג יפה, תהיה כמו, מתנהג מכוער, ברח ממנו. לכן אל תגיד לי מי הוא עד שלא שימשת אותו, עד שלא היית איתו. ואיך בודקים מי הוא? ענבה, לא מתי הוא קם לתפילה, ולא אם הוא שם רבנו תם ורשי, ולא אם התלית שלו עם סברובסקי, וגם לא בוחנים אותו, אם הוא פתח את הספר מולך ועשה ככה, ישב כמו הרב אלישיב שעוד. לא, ההפך, ההפך, ככל שאדם יותר גדול, עושה את המצוות ואת הגדולה שלו בסתר. בסתר. לומד בסתר, עושה הכל בסתר. למה? להשם התהילה, להשם. הייתי באיזה תפילה, אחד באיזה מקום, היה איזה אחד פאות עד הברכיים, כולם סיימו 18. הוא כבר הגיע ל-282. הוא כנראה התפילה שלו, יש לו תוספות שלא כתובות באף סידור. כולם כבר, התפילה תרבית. כמה זה תפילה תרבית? כמה 10 דקות? 18 כמה זה? 7 דקות הגזמתי, מתי עם קצת כוונות וזה וקצת תוספות? עכשיו הוא כנראה היה רב שם של המקום, כולם חיכו, חיכו, חיכו. אני לא מגזים, אולי 45 דקות בערבית. עכשיו מה כולם אומרים? זה קדוש הוא. תגיד לי מה, מה זה כמה? בשביל זה הוא עושה את זה, שיגיד איזה קדוש הוא. אם הוא היה קדוש, היה עושה תפילה, לא תורח, לא תורח ציבור, לא כלום, כולם שמים את התפילה, הולך הביתה, עומד ומתחיל להתפלל, מתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא והשם. לא ליד כולם. משחקים אלה, עובדים על אנשים, אבל אין מה לעשות. עובדים על אנשים. לכן לדעת מה אומר שלמה המלך, יראת השם שלו באה לו עקב הענווה. אם יש לו ענווה, יש לו יראת שמיים. אם יש לה ענווה, יש לה יראת שמיים. אדם שיוצא לשידוך, אם הוא רואה באישה שלו ענווה, שיש לה ענווה שהיא חסודה ובישנית ותנית, תחטוף אותה. אתה רואה את הפשוטה, אני לא רוצה כלום, אני באמת לא רוצה שום דבר. מה, שנייה ככה, אתה... לא, אני רוצה, לא. יש מה ענווה, תחטוף אותה. לכן לדעת קהל קדוש, מה השם שואל מאימך? כי אם ליראת השם, יראת השם תאיר פניו, ראשית חוכמה, יראת השם. כל מה שמדובר על יראת השם זה בתנאי שיש לו ענווה. אם יש לו ענווה, יש לו יראת שמיים. אם יש לו ענווה, הוא בחיים לא יחשוב על אשתך אפילו משהו רע. הוא בחיים לא יחשוב על אחותך משהו לא בסדר. הוא בחיים לא יסתכל על אמא שלך באיזה צורה, למה יש לו ענווה, יש לו יראת שמיים. זה המוח שלו נקי, הלב שלו מצוחצח. למה יש בו ענווה? אדם גאוותן זה אדם שיכול מחר ללכת לעשות לך את המעשה הכי מכוער בעולם. למה? גאוותן זה מכוער. תדעו לכם אחרי השיעור הזה, גאווה שווה חיור, ענווה שווה יופי, תואר. לכן כותב הרב חיים מוולוז'ין, כי כל תכליתה של הענווה היא להגיע ליראת שמיים. אין דבר כזה יראת שמיים בלי ענווה. יש דבר כזה יראת שמיים בתנאי שיש ענווה.
כי כל זמן שאין לו ענווה אמיתית, לא תהיה בו יראת שמיים לעולם. ישבת עם מישהו לידור, וראית אותו כל שנייה ככה מתגאה על אנשים, ועושה פרצופים של גאווה, ומרים את האף של כולם, ושחק אותה שהוא יודע הכל וכלום, אף אחד לא יודע כלום, רק הוא יודע, ורק הוא מבין, ואף אחד לא מבין, וכולם לא בסדר, והוא הכי בסדר, ורק הוא, והוא הממציא החדש של העולם, והוא יודע הכל וכולם טיפשים. דע לך, זהירות מאוד גדולה, זה יש לו גאווה, זה עתיד לכפור, זה עתיד לצאת לתרבות רעה, זה עתיד לגמור כמו שבתאי צבי. להיזהר מאוד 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 מאוד. נפש החיים כותב, וזה אני כבר ככה עוד כמה דקות מסיים, תקשיבו. כותב הרב חיים מוולוז'ין, אומר, על ידי הענווה זוכה אדם לכל המתנות שיש בעולם. אם קנית הענווה, תכף נלמד מה זה הענווה, בכמה דקות, ואיך מגיעים לענווה. בזה נסיים את השיעור. אבל קודם כל לדעת, כמה זה מכוער ענווה, כמה זה מכוער גאווה. קהל קדוש, איך מכניסים את הענווה לחיק חיינו, נפשנו, רוחנו ונשמתנו? יסוד. לא מגיע לי שום דבר, ואני שום דבר. וגם אם באותו רגע הרגשתי, יא, איזה יופי, דיברתי, מיד מתקן את עצמו, אבא, לא אני דיברתי, אתה דיברת בשבילי. השם לא מצפה לך עכשיו לצאת מדרשה להגיד, יא אבא, איך שמת לי את זה בפה? זה בשלב הבא. שלב עכשיו, איזה יופי, כולם התחזקו ממני 10 דקות, שחקתי אותה, הייתי גדול. מיד, עצור, אבא סליחה, אבא מכילה, היה לי רק 10 דקות, ואבא איזה תודה רבה, שככה החמיאו לי, אנשים שם דיברו 40 דקות, 30 דקות, 50 דקות, ואני היה לי רק 10, וככה כולם אהבו והחמיאו לי, אבא, מה זה תודה רבה שזיכית אותי ככה? ששמת לדברים כאלה בפה מתוקים, שאנשים אהבו, זה הבול במקום. אבא, אין, מי כמוך השם בעלים? מי כמוך אבא, אבא, תודה שזכית אותי. תמיד יכניס לעצמו, אבא, הנה, אבא, זה הכל שלך. מה השיב לך? והכל שלך. ככה מתחיל לקנות מידת הענווה. כמו שמשה רבנו עליו השלום, שהיה אדון הנביאים, רואה נאמן, אב הרחמים, לא שיבחו הקדוש ברוך הוא, אלא בעבור הענווה שהייתה בו. שום שבחים אין על משה רבנו, כמו על השבח הגדול ששיבח אותו השם, על כמה הענווה וכמה ענוותן היה הוא. זה התשבוכת הכי גדולה שהייתה למשה רבנו. כל מה שזכה, אומר הרב, בעבור מה זכה? בעבור שהיה בעל ענווה גמור. היה אדם ענו ולא היה כמוהו. ולכן זכה שכל התורה התקיימה בו והתקבלה על ידו. על ידי מה? ענווה. תראה מה כותב הרב חיים מוולוז'ין. אומר, וכל מי שרוצה בדורנו השפל, בדור שלנו, השפל, לקבל תורה כשם שקיבל משה רבנו, יכול לקבלה רק בזכות שמבטל את מידת הגאווה ומגביה את מידת הענווה שבו. אומר התלמיד של החתם סופר רבי יצחק, אומר, כל מה שאדם ענב ביותר, מגלה לו השם עוד יותר חידושים של תורה שלא התחדשו מימי קבלת מתן תורה. זאת אומרת, שקיבל משה את התורה בהר סיני, מאז החידושים האלה לא ירדו, בתנאי אחד, הם יורדים למי שיש לו ענבה כמו שיש למשה רבנו. ויכול להיות הפשוט שבפשוטים, הענב שבענבים, אחד שאין יודעים מה שמו ומה מקום, לא יודעים מי אתה ומה קוראים לך. אתה יכול לשבת בבית, להיות בעל ענווה, לפתוח את הספר, לקרוא פסוק ולחדש עליו חידושים, שרק משה ידע בהר סיני את החידושים האלה. אתה יכול לשבת, שואלים אותך שאלה, על איזה פסוק, אתה מסדר את זה במוח, פתאום בא לך איזו תשובה מבריקה, אומר לך, יאה, בחיים לא שמעתי. אתה בחיים לא קראת את זה. ירד לך החידוש קטן וטן. וכך היה משה רבנו. כל חידושים שחידש לו הקדוש ברוך הוא, כשלימד אותו את כל התורה, ניתן לו. ומי שענב כמשה רבנו, יינתן לו אפילו בדור שפל. אפילו בדור שלנו. תראו, אדם עכשיו לומד ביולוגיה.
לומד עכשיו חקלאות, לומד עכשיו רפואה, לומד עכשיו הוראה, לומד עורך דין, אז הוא יודע מה שהוא למד? זאת אומרת, מה שלמדתי אני יודע. נכון? כל מה שלמדתי אני יודע. מה שלא למדתי, אני לא יודע. שימו לב. אומר הרב לזר, אומר, כל מה שאדם למד יודע על פי הלימוד שלו, קונה לו ידיעה. זאת אומרת, מה שלמדתי, יש לי ידיעה. הידיעה יש לי על פי מה שלמדתי. אומר, אבל אם יש בו ענווה, נותן לו הקדוש ברוך הוא, שמה שלומד מעט, יודע הרבה. לצורך העניין, גאוותן יושב לומד תורה. יומיים שלמים, למד, להגיד למדתי. מה הוא זוכר, מה הוא יבין, לא בטוח. מה הכין מזה, לא יודע. מה הוא הלך עם זה, אין לי מושג. אבל הוא היה צריך להשקיע יומיים, כדי להכין איזשהו משהו, לא יודע, משהו 5 דקות. אומר הרב לזר, אבל אם יש בו ענווה, ויש לו רק 10 דקות, יכול להכין מ10 דקות אלה 10 שעות של תורה. למד 10 דקות, עכשיו 2 פזוקים, במוח רצים לו דברים, עשה מזה 10 שעות שיעור מ10 דקות. ויש כאלה 10 שעות ישבו, למדו, בעלי גאווה, לא עשו מזה 10 דקות. מה מגדיל את האדם? מה נותן לך לגדול? הענווה שלך. הענווה שלך. תראו, יש כאלה גם בחיים. אדם עשה עכשיו איזו עסקה בגיל 40. עסקה אחת טובה. התעשר. יש אדם בגיל 70, לא הגיע לסכום של 1,000,000 שקל כל החיים שלו, מה שעבד. לא יודע, 1,000,000, 2,000, לא יודע כמה, 10 מיליון, נגיד, כן? יש אדם עכשיו מרוויח כל חודש 10,000 שקל, כן? כמה זה יוצא בשנה? 120? 120 כפול 10 שנים? 1,200,000. אז ב-60 שנה, 6 מיליון. ב-60 שנה, 7,200. סליחה. בסדר, כן, בסדר, אני עכשיו... 7,200, כן? אתה מכיר אנשים שעשו ב-5 דקות 7,200? יש אנשים כאלה. יש מישהו עשה 70 מיליון בשעה. יש. בסדר, לא יודע, יש. יש אחד שמרוויח 10 מיליון ביום? יש. מיליון ביום? יש. זאת אומרת, משהו הרוויח ב-60 שנה, יש אחד שהרוויח ב-6 ימים. בסדר? קח את הדוגמה הזאת למי שיש בו ענווה וגאווה. מי שיש בו גאווה, לא יודע כמה מרוויח. מי שיש בו ענווה, יכול בשנייה להרוויח את מה שאחר מרוויח 60 שנה. זה אומר הרב לזר הקדוש. לכן קהל קדוש לסיום. הענווה מתחלקת, ובזה נסיים את 5 דקות האחרונות שלנו כדי לדעת. הענווה מתחלקת לשניים. ענווה שביני לבין הקדוש ברוך הוא, ענווה שביני לבין חברו, בין בני אדם. הלאה, איך זה מתחלק? כתוב, ישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך. עובר איסור מהתורה גמור להתגאות במה שהשם נתן לו. ואם חושב שמה שהשיגו, הוא חושב שמה שעכשיו הוא השיג, השיגו בידיו, ודאי הוא שעבר עליו וציווי אלוקים מן התורה, שנפל במידת הגאווה הסרוכה, ושנוי הוא ובזוי הוא בעיני השם. עכשיו השם הביא לו ממון, והוא בממון הזה עושה שטויות, הוא שכח את השם. הוא עכשיו השם הביא לו עכשיו איזה אוטו, והוא עם האוטו הזה עושה עבירות, הוא שכח את השם. עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא לו איזה מתנה, ועם המתנה הזאת הוא עושה יחסה, הוא כפר בטובה של השם. עכשיו השם זיקה אותו לאיזה משהו חריף לחשוב עליו, אומר, יא, איזה מוח יש לי. בינו לבין עצמו, הוא כפר בהשם. כי זה השם הביא לך. השם הכניס לך לראש. השם שם לך בכיס. השם נתן לך את החן הזה. לא לכולם יש חן. לכן צריך לדעת שזה מת השם, ולהשתמש בו לטובת השם. זה הענווה ביני לבין השם. עכשיו, בינינו לבין עצמנו פה, הרמב"ן מביא, הרמב"ן, כן, אומר, כי בלתי ירום לבבו מאחיו, מאחיו. על מי נאמר? כי בלתי ירום לבבו מאחיו. על מי נאמר? על מלך.
למלך אסור להתגאות על אדם רגיל. למה? עובר על התורה. מלך, אסור לו להתגאות על אח שלו. אז מה אנחנו? אוי ואבוי לנו נתגאה אחד על השני. אוי ואבוי לנו נתגאה שאני טוב ממך ואני מוצלח ממך ואני יפה ממך. אוי ואבוי לנו אם נתגאה אחד על השני. לכן אומר הרב, למה יתגאה אדם? הרי שהכל מאיתו יתברך נתן לו השם. מי פה לא שמע על הבעל שם טוב, הרים את היד? מי פה לא יודע מי זה הבעל שם טוב? אתם יודעים איך הוא נפטר? שמעתם על הרגש לפטירה שלו? לידור, שמעת על הרגש לפטירה של הבעל שם טוב? מכירים את הסיפור של הבעל שם טוב? לא. או. כן? גם הם רוצים לשמוע. הבעל שם טוב, לפני שנפטר, באו תלמידים שלו אליו. הוא שכב על המיטה. אמרו לו, רבנו? אמר להם, כן. מי ינהיג אותנו אחריך, רבנו? מי המנהיג שלנו אחריך? מי יהיה הראש אחריך? מי יהיה המנהיג? אתה עכשיו הולך משאיר אותנו כאן, מי יחליף אותך? אמר להם, דעו לכם, המחליף שלי, המנהיג שאחריי יהיה בתנאי אחד. בתנאי שהוא יגיד לכם שהוא לא יכול להניג אתכם. אם הוא אומר לכם שהוא לא יכול להניג אתכם, והוא לא ראוי להניג אתכם, הוא המנהיג שלכם. אם הוא אומר לכם שאני לא ראוי, אני לא שווה, איפה אני ואיפה המנהיג? לא רוצה. כפו עליו שיהיה המנהיג. אבל אם הם נלחמים פה מי יהיה המנהיג, אם נלחמים מי יותר ראוי להיות מנהיג, דעו לכם שזה לא המנהיג שלכם. נפטר. מפה אתה למד, מי שמחפש גדולה, אדם קטן. מי שמחפש להגדיל את שם השם, ותמיד מחפש להישאר ענוותן, הוא אדם גדול. לכן קהל קדוש חולון, שאתם יוצאים מכאן בשביל להיות בעלי ענווה. אומר הרב, ירגיל האדם עצמו לכבד בני אדם. קודם כל תכבד אנשים. לא כיבדו אותך, בעיה שלהם. אתה קודם כל תכבד. שיהיה דיבורו ולשונו בנחת ובכבוד. אתה דבר בנחת, בכבוד. תהיה בן אדם טוב. אחר כך ימרו עליך הכל, יתנהגו אליך לא יפה. זה כבר לא עניין שלך. את השלב הזה, זה שלב הבא. אתה קודם כל תכבד, דבר יפה, בכבוד, בנחת, בשקט. אומר, זה שלב ראשון לקניית הענווה. תבדוק את עצמך, איך אני דיברתי, איך אני כיבדתי, איך אני התנהגתי. אני הייתי בסדר בהתחלה? כן. הוא התנהג לא בסדר? זה כבר בעיה שלו. דבר שני, אומר הרב, אומר שיברח מן הכבוד ולא יתבע את כבודו. ברח מהכבוד. איפה שרוצים לכבד אותך, ברח. ואם חס שלום לא כיבדו אותך, אל תבקש שיכבדו אותך. אני לא נכנס, עד שלא שרים לי ימים על ימים. אל תיכנס. אוי ואבוי לך. אתה נכנס לאיזה מקום, אף אחד לא קם בשבילך, אתה מרגיש בלב בושה, ככה מכבדים, לא מכבדים אותי, נפלת בגאווה. ההפך, נכנסת לאיזה מקום, תתחבא בצד שאף אחד לא יתרח לקום בשבילך. שאף אחד לא יקום בשבילך. אם קמו, תצטער שקמו, מסכנים, באמצע אוכל קמו בשבילי. אל תקומו. לכן, אתה רוצה לברוח מן הגאווה, לקנות ענווה, ברח מן הכבוד, ואל יתבע את כבודו. דבר שלישי, שסובל את ביזיונו ואלבונו. העליבו אותך? ביזו אותך? כואב לך? תסבול בשקט. תסבול. אתה סובל את זה? אומר הקדוש ברוך הוא מצוין. יש כאלה שמעליבים אותם, מביא אקדח יורה, מביא סכין דוקר, מביא מישהו שירביץ. אבא, כואב לי, זה מכאיב לי, אבל אני משאיר לך את העבודה. אתה יודע מה טוב לי, מה לא טוב לי, אתה יודע מה אתה עושה. דבר רביעי ואחרון, שיזכור תמיד את העוונות, את העוונות שלו. אם פגעו בך והשפילו אותך ולא כיבדו אותך, תגיד אבא, זה כן, יש לי הרבה עוונות. הרבה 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 מהכבוד שלך הורדתי. אז מגיע לי שגם יורידו מהכבוד שלי עכשיו. אני הרבה לא כיבדתי אותך. עכשיו לא מכבדים אותי,
השתבח שמו לאדבה. לכן אומרת התורה הקדושה, לכן אומרת התורה הקדושה במסכת אבות, הווה מאוד מאוד שפל רוח. תגידו לי, קנאה זה דבר רע או טוב? שנאת חינם זה דבר רע או טוב? הקנאה, התאווה, השנאה, מוציאים את האדם מן העולם? למה לא כתוב מאוד מאוד? על מה כתוב מאוד מאוד? רק על משהו חמור בתורה. מה כתוב על הווה שפל רוח? מה כתוב? מאוד? מאוד. למה? כדי להגיד לך שאם אין בך ענווה, אין לך תכלית ואין לך שום תורה. בלי ענווה אין כלום. כל היתר זה... כלום. קודם כל ענווה. ויחנו במדבר. למה אתה חונה במדבר? איפה כולם עמדו? על החול. במדבר. מה במדבר יש? שום דבר. מה היה שם? הר סיני. גבוה נמוך? נמוך. איפה זה היה? באיזה פארק? באיזה משולש ברמודה? בתאילנד? בפוקט? איפה קיבלו תורה? במקום של שממה ושיממון, מדבר, חול, ערים, יבשים, אין שום דבר. אומר, דווקא שם יש תורה. שם בענבה, בפשטות יש תורה. כי רק מי שנמצא שם, בכלום, בנמוך, יכול לקבל תורה. ומי שעוזב את הכל למען התורה, בוודאי הוא שהוא בעל ענבה. משה רבנו עזב את, את בית פרו. עזב את הכל, בשביל מה? בשביל השם מדבר, בשביל מה? בשביל מדבר. ודאי שהוא בעל ענווה. זה ענווה. לרדת מהכי למעלה למטה, ולהרגיש שאני עדיין הכל. איך אמר על אהרון? איך הוא אמר? לא, לא, הכי גדול ממני, הכי עדיף ממני. כל הכי, הכי. קח את הכי. אתה מעטיף את אחיך? כן, כן, הכי יותר טוב ממני, הכי, הכי. אין כמו אחי, אני סתיו, אני לא, אני לא, אח שלי. אז אני רוצה אותך. לכן לדעת, קהל קדוש, להנמיך את עצמנו, לא לבקש כבוד מאף אחד, לא לבקש לא שום דבר. כבוד לקדוש ברוך הוא. לכן אתה רוצה להיות מאושר, קנה את המידה של הענווה. כל האגדה היפה הזאת, ענווה, ענווה. ענווה. לא אמרו לך תודה? לא אמרו לך תודה. בסדר, תדע לאבא שהוא לא יודע להגיד תודה. אבל אתה עכשיו נופל מזה לדיכאון? אתה גאוותן. מותר לך שזה כואב לך? גם לי זה כואב. אבל זהו, כואב עובר, הלאה. לא, ממשיכים לעשות טוב. אתה לא ממשיך לעשות טוב? אתה מתחיל לעשות רע, ומתחיל, אתה גאהבת. סימן שאתה עשית את זה רק למעלה, אתה גאהבת. ענווה, לקנות את הענווה. לחמניה. אבא, אני כלום, אני לחם עוני. כולו מצא. כולו מצא. אני כולי מצא, אבא. כולי מצא. למה מצא? פתח את הבוידם אחרי 20 דקות, תרי. אחרי 20 שבועות, עדיין המצה, תרי. אחרי 20 שנה, המצה, תרי. בגיל 10, קנית קופסת מצות, שמת במחסן. בגיל 70, החלטת לנקות את המחסן של אבא. פתאום אתה רואה את הקופסה של המצות, מ-70 שנה אחורה. פותח את הקופסה של המצות, פותח את השקית, המצה, טריה. פיתה אחרי 4 ימים, 5 ימים, עובש, ירוק, ירקרקת. איזה ריח לא טוב. מה קרה? נפוח. פיתה שמתנפחת כמו גאוותן. נפוח מתקלקל מהר. מצא? אחרי 70 שנה? תחייה. בלילה הזה, בלילה הזה כולו? מצא. עכשיו כולנו קונים את הענווה. לא נפגע. גם אני אבגע, ממשיך הלאה. אין מה לעשות.
ועל גאווה, מתפנצ'ר. זה נגמר. מה, לא תקרא לו רב? אנחנו פעם ביקשו מאיתנו מהגרפיקאית להכין פלקט עם איזה מישהו. אז ביקשו שבפלקט לא יהיה כתוב הרב פלוני אלמוני, אלא שיהיה כתוב הרב הגאון. אני אמרתי לה לבטל את השיעור עם הגאון, כי אני לא יכול לראות גאונים יותר מדי, ואני לא יכול עם הגאון הזה, אני לא שיעשה את השיעור שלו בגאונות, אנחנו נבוא בפשטות. שאלנו אם לא יהיה כתוב הגאון, לא יהיה שיעור? לא, לא מכבד, לא מכבד את הרב, אנא לכתוב הרב הגאון. אז אמרתי, תכתבו הרב הגאון מווילנה. אה, לא מווילנה? מפחיד. מפחיד, מפחיד. מפחיד, להיזהר מהגאווה. להיזהר מהגאווה. אם אתה רואה אדם, אם אתה אחד הסימנים, זה כבר לא לשיעור שלנו, אני סיימתי. אחד הסימנים. איך לדעת אדם בעל גאווה, בסביבה שהוא נמצא בה, אינו משתייך לה. מה הכוונה? הוא עכשיו נמצא עם סביבה של ילדים צעירים. הוא כל הזמן מלמד אותם. תעשו ככה, אל תעשו ככה, כך כתוב ככה, לא לשמוע ככה, אל תראו ככה, אל תביט שמאלה, אל תסתכל ישר, אל תעשו זה ככה, לא נכון, לא קשרת נכון, לא עשת נכון, לך למכון. מספיק. לא, לא, אדם בעל ענווה, כולם מדברים על זה וזה, הוא מתחבר אליהם. כולם מדברים על זה וזה, הוא מתחבר אליהם. כולם מתנהגים ככה, הוא מתנהג. לא. כולם הולכים עכשיו לאיזה טיול, מתלבשים באיזה זה, הוא גם מתלבש ככה כמוהם. למה? הוא לא, כולם מתלבשים עכשיו לאיזה טיול, והוא בא לך עם כובע של רב ופרק לטיול טבע. לא, מה באת ללמד עכשיו את האפרוחים גמרה? מה אתה משוגע? עוד שנייה צריך הפוטן לתת לך ביס. לא, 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 אדם בעל ענווה זה אדם שיורד עד למקום הכי נמוך שבהם נמצאים שם אנשים, ואינו מגביה ראשו מעליהם לעולם. לכן משה רבנו שהיה אצל הקדוש ברוך הוא, מה אמר לו שם? פסור להם תורה מהר או רד אליהם? רד אליהם. יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, קיבלת תורה פה למעלה? אתה אצלי? תגיד להם, עם ישראל, ויומר השם למשה לאמור, דבר אל בני ישראל, דבר מפה! אתה על ההר! לא, רד אליהם! רד אליהם, משה, אל תהיה פה עכשיו, כאילו אתה אלו, לך תהיה פשוט, לך תהיה חלק מהם, לך תהיה איתם בראש שלהם. תן להם להרגיש את החלק. זה גדולה. אתה בשרקת רגל? אל תבוא לי שחור לבן. איזה שמה, אתה באת ללמד הלכות כדור? הלכות פנדל. שים נייק, שים אדידס. שים, תן ביטה לחיבור. אתה מגיע לשער, תמסור אחורה שמישהו יביא גול, ירוץ לגדר, אין שם אף אחד. משוגע, איזה כאפתנים יש, אתה, יש, מי שלמד יודע איך לזהות את זה. זהירות רבה מאוד. קהל קדוש, חולון, אם עד כאן יש שאלות, בבקשה. כן, צדיק שלי. כן, צדיק שלי. כן. כן, אהוב שלי. הלאה, אתה... איזה מתוק אתה, איזה מתוק אתה. צלם, צלם, צלם אותו, זה, זה, זה. הוא שובר את הטלפון הלא קשר, זה לא קשר, אה? כן, עברתי לפני שנה לקשר. עבר לקשר, אה? אתה רואה, מה, אם יישאר לו, אולי, נחליט, מה זה הטלפון הזה? הרב אמצור, אבל הוא מתקבל. כן, אבל זה, זה, אתה עושה עליו קדיש, כן? שאתה בא עכשיו. בסדר, יום. תגיד, תגיד, הרי אני בא לבאר. הרי אני בא לבאר, הרם מכיר בי. יאללה, להתראות. מגיע לו כפיים, מגיע לו. יצא ידי חובה. 2-3, שגר.
איזה אלוף. מגיע לו כפיים, מגיע לו. איזה מתוק אתה, איזה מתוק אתה, השם ישמור אותך, יעבדו חיימים. איזה מתוק אתה. יש שאלה, קהל קדוש? כולם הבינו הכל, אה, רבנו? גם מה, אתה רוצה לשבור את הטלפון? לא, מה פתאום היא אומרת, אני יש לי אייפון פלוס 15-16, פרו מקס. רק אתמול קניתי, אומרת, איזה לשבור, אבא שלי לשבור אותי, איזה לשבור. התחזקנו קצת, תומר יצחק אהוב שלי, התחזקנו קצת? יאללה, שתחזקנו קצת, קצת, קצת על ההגדה, קצת, קצת. אשתך כתבה את כל השיעור, אני מקווה, קהל קדוש ואהוב שלי, כל השיעור הזה, ולרפואת רחל בן שרה, רפואת רחל בת שרה, ולעזרה בן אליזה, ולהצלחת תומר בן איבון, ושמרית בת דינה, וחגי בן אסתר, לזיווג ופרנסה, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה, אמן. השיעור הזה, גם התוספת של השיעור היום פה לצילום ועריכה, הם משני אנשים, אחד מהם זה גילור יוסיפוב, והשני עמית מיטל, שברוך השם, בעזר השם יתברך, הוסיפו לנו פה לצילום ועריכה ולכל מה שהיה חסר, תומר אהוב שלי. ברוך השם, יש אנשים טובים בארגון, שכל מה שאפשר לעזור כדי להפיץ עוד תורה ועוד את האור של התורה בעולם, הם ראשונים לעשות. קהל קדוש, חולון, שני דברים, לפני שיוצאים, מי שרוצה לדעת מתי אני שוב בעיר חולון, אז מי שרוצה לדעת באיזה כתובת אני אהיה שבוע הבא או בכלל בכללי, אני אתן לכם מספר טלפון, תשמרו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להצטרפות לעדכונים 050-63-222-63. שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. גם במספר הזה אפשר להזמין שיעורי תורה, כמו כן במספר 052-977-1033 להזמנת שיעורים, אפשר להזמין במספר הזה. תומר אהוב שלי, אני אוהב אותך אהבה גדולה. תודה שהזמנתם אותי. תודה שזיכית אותי להיות פה ולדבר כאן כבר על חג הפסח, על חודש ניסן, על העניין של ההגדה, ככה בקטנה התחלנו, והחודש הזה עוד ארוך, אנחנו עוד נרבה ונדבר על כל עניין הפסח, ניסן, גאולה, וכל מה שקשור לחג הקרוב עלינו, שיבוא לנו טובה, שבעזרת השם השם יגאל אותנו מכל היסורים והצרות, ישלח משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן, קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.